שלום. אז אדבר לרגע על האגו. אחד הדברים שהאגו רוצה לעשות זה להיפטר מעצמו. זה כמו איזה בדיחה טובה, שזה כמו גנב מתחפש לשוטר ועכשיו הוא נהפך להיות שוטר. לא, הוא נשאר גנב בלבוש של שוטר. אז האגו לא יוכל לעולם להכחיד את עצמו. רק אם תבחנו ותחקרו אם האגו בכלל קיים, בעצם אתם תגלו שאין ישות כזאת שנקראת אגו. זה רק תמונה מנטלית או מחשבה אני שחושבת ומאמינה שהיא גוף. רק המחשבה אני היא לא גוף, והתמונה מנטלית היא לא הגוף הפיזית. גם המחשבה וגם התמונה המנטלית זה רק דמיון. דבר דמיוני הוא לא דבר אמיתי. לכן האגו הוא בדיוק כמו חלום. כי גם בחלום, החלום נראה אמיתי. רק כשמתעוררים מהחלום, בעצם מגלים שהחלום הוא לא אמיתי. אותו דבר עם האגו. ברגע שחוקרים את האגו, בעצם מגלים שהאגו בכלל לא קיים. אין ישות כזאת. ומה שנשאר וקיים זה אותה דממה, שלווה, אותו עצמי, שזה מודעות טהורה. תודה, בהצלחה.